חודש עבר, למי שעקב אחרינו אחרי התפוחי האדמה האלה, תראו איזה שיח מדהים יצא לנו פה. פרץ כבר את גבולות העציץ, אתם רואים? אנחנו נכסה אותו עוד באדמה, כמו שאמרנו לכם והבטחנו לכם, צריך להמשיך ולמלא אותו באדמה. ממש ככה, האדמה הזאת היא כבר עם הזנה, היא מדושנת, ובעצם העציץ הזה, אין לי איך להוסיף לו יותר אדמה, כי מילינו אותו לגמרי. בזה זה נגמר. אנחנו עכשיו נחכה עוד איזה חודשיים, הגבעולים ימשיכו לעלות, ברגע שהם יתחילו להתייבש, אז נדע שכנראה תפוחי האדמה שלנו מוכנים, נוכל אפילו לחתוך מלמטה עם מזמרה או עם סכין או עם איזה משהו, לשבור פה ולראות מה מצב תפוחי האדמה שלנו, השורשים, ממש לעשות איזה חריץ, וככה נדע אם אנחנו מוכנים או לא. על פניו נראה מדהים, מרשים להמשיך להשקות את זה כל יום, שישמור על החוט, ואנחנו בהחלט בכיוון הנכון. יאללה ביי.